אז שלום, שמי טל מוזס, אני הילרית ומתקשרת, אני אומנית וזו אחת הסיבות שאני כאן איתכם. אני שמחה לארח היום את נטע לבנה כחלק משרשרת האומנות בערוץ הפודקאסטים וקהילת סיפור 555, ואני אשמח להכיר לכם את נטע שהכרתי לפני כמה וכמה שנים כישות אומנותית שפורצת ובועטת. יש לה את הדרך המאוד ייחודית שלה, וחשבתי שמאוד מאוד יהיה מעניין לארח אותה כאן. נטע היא יוצרת בצבע ובצורות, היא תכשיטנית, היא מייצרת ליינים שלמים של אומנות דרך תכשיטים שהיא ממש מלבישה על נשים, והיא גם מציירת, היא מציירת כמוני מנדלות וצירות גיאומטריות מאוד מעניינות, היא מרתקת ואני ממש שמחה להכיר לכם אותה, וכבת אדם היא מאוד מאוד מיוחדת, יש לה סיפור מאוד מאוד מיוחד, ואנחנו נפגוש אותה היום ונראה איך היא התחילה את המסע שלה, את דרך האומנות שלה, מה מעורר בה השראה, איך הדברים נוגעים בה ומה היא הכי רוצה לבטא לעולם ומה מניע אותה. זה ממש מסקרן, כי כמה שאני רואה אותה נעה וכמה שאני רואה אותה זזה, והיא זזה הרבה, תמיד יש לי איזה מין שאלה כזו שאני רואה את נטע, מה מניע אותה? יש לה כוח שאני לפעמים לוקח לי חודשים לצבור אותו, ולה יש ראייה למרחק. היא בינלאומית, היא טסה בין מדינות, היא עפה, היא פוגשת אנשים, יש לה קונקשנים וחוויות באמת אחרות. אז נטע, מה שלומך? בוקר טוב, כל כך מרגש אותי להיות פה איתך, ועוד ב1 לינואר 26 לפתוח את השנה הזאת ביחד בפודקאסט ולדבר על אומנות ולדבר על יצירה, זה ממש מרגש, אז כיף להיות פה ותודה על זה. באהבה. ישר חשבתי עלייך שהיה את הרצף הזה, אחרי שאני עברתי ראיון, אז את ישר עלית לי, וחשבתי לשאול אותך לגבי החיים שלך, או מה הוביל אותך ליצירה, כי אני יודעת שיצרת, אבל מה הוביל אותך ליצירה שהפכה לעסק, שהפכה למשהו שהוא כל כך משמעותי בחיים שלך? אז תוכלי לספר מאיפה זה התחיל? אז החיים שלי הם היו די ארוכים, אני כבר על פני האדמה הזאת עשרות שנים, והדרך שלי התחילה כבר בבית, מהמקום שגדלתי בבית שהאומנות לקחה מקום מאוד חשוב, גם דרך ספרים, גם אימא שלי לקחה אותנו הרבה למוזיאונים, גם אבא שלי עסק באומנות, אז היה מקום לאומנות בבית. אני התחברתי דווקא לאומנות בשנים האחרונות, בואי נאמר שזה לא היה מהילדות, ממש הרגשתי שאני אומנית, אבל אני רואה את השורשים כבר מהילדות. מה זה אומר שורשים? באמת את ההשראה, קודם כל את ההשראה ואת המקום הזה שאומנות זה לא דבר שהוא רק תחביב. לא שתכננתי לחיות מזה, אבל היה לזה ערך. ואני התחברתי לזה מהמקומות הרגשיים שלי, שזה באמת היה מקום לברוח אליו. מהקשיים, מהמצוקות, מצאתי את ההתעסקות בצבעים וביצירה כדרך באמת להתנתק מהמחשבות, להתנתק מדאגות. אז אם זה דרך כל מיני סוגים של יצירה, גם הספרים וגם סרטים, אבל גם פשוט לשבת וליצור. יודעת, אני מסתכלת הרבה, אני גם נושאת איתי, יש על הגילים שלך, שבצורה של פרח החיים, שזו צורה גיאומטרית, שמי שמכיר אותה יודע שפרח החיים מדבר על הרצף ועל המארג, שהכל קשור לכל. בכלל, חלק מהתכשיטים שלך וגם הציורים שלך הם מאוד רוחניים, והם מאוד מספרים סיפור. אז אני מאמינה שזה קשור לסיפור האישי שלך, וגם לסיפור שלך בכלל, כמי שחיה כאן.
בתקופה הזאת. אז אותי כן מעניין הסיפור שלך, מאיפה את הגעת, איפה האומנות פוגשת אותך, מה גורם לך להביא את הצבע אל תוך האומנות שלך? כי היא מאוד צבעונית, למרות שאת לובשת שחור היום, אבל היא מאוד כן. צבעונית. אפשר לראות מאחוריי את הצבעים, וגם בתכשיטים שלי, מי שמכיר אותי יודע שאני מכניסה המון המון צבע לתכשיטים. בשבילי צבע זה חלק מריפוי. הסתכלתי על דברים שעשיתי כבר בילדות, ואני זוכרת שנורא אהבתי לצבוע עם טושים. הייתי יושבת עם טושים, אז קודם כל אהבתי לעשן את הטושים, ככה כל טוש היה לו איזשהו טעם בעיניי, והייתי מדמיינת את עצמי מעשנת סיגריה בטעם תות, או סיגריה בטעם ענבים וזה, ומאוד אהבתי עם הטושים לשבת ולצבוע. אז זה התחיל מזה. וגם אהבתי לסרוג, אהבתי לרקום, עשיתי כל מיני שטיחים בשזירות, אז זה היה המקום שזה לקח בילדות. אני חושבת שהצבע הוא באמת ריפוי בשבילי, גם במקומות של להביע שמחה, אבל גם במקומות של לרפא עצב ולהתחבר לצבעים בשביל לעורר את האנרגיות הטובות. זאת אומרת, כשאת מטיילת לך בעולם ויש לך כל מיני מחשבות, וכשאת רואה גלריות ואת אומרת, פה אני רוצה להיות, יש לך תמיד איזה מין אומץ כזה, כשאני מדברת איתך, יש לך אומץ ש... זה באמת מה שמבדיל, אני חושבת, בין אומנים שיושבים בעליית הגג ומציירים, ובין אלה שהם לוקחים את האומנות שלהם ויש להם אומץ להוציא אותה החוצה. ואני חושבת שזה גורם מכריע ביציאתנו לעולם מן הסתם, אבל אני מזהה את זה בך. אין לך, סליחה שאני אומרת את זה ככה, אבל כאילו אין לך בושה, את נכנסת בתוך הדברים, את מביאה את האמנות שלך, ואין לך בעיה לדפוק על דלת, או לבוא להגיד, אני כאן, אני רוצה להיות פה, אז את יכולה לספר לפחות איזשהו סיפור אחד שתחלקי איתנו על איזושהי גלריה מעניינת שהגעת אליה דרך אותו נתיב אמיץ שיש לך? אז העניין של להגיע לגלריות זה באמת חלום שלי, זה איזושהי שאיפה של לראות את היצירות שלי מוצגות בגלריה. אז לאחרונה הגעתי לגלריה בנווה צדק, שזה גלריה שמציגה את העבודות של יעקב אגם, שיעקב אגם הוא אומן מאוד מאוד נערץ עליי כבר המון המון שנים, אני תמיד התחברתי לעבודות שלו, לצבעוניות שלו, לכל מה שהוא עושה, והגעתי לזה, אפשר להגיד שבמקרה, להציג בגלריה בנווה צדק לצד יעקב אגם, זה פשוט קרה. אז אני כן מאמינה שחלק מזה זה האומץ שלי, ואולי באמת הרצון שלי להצליח. יש בי רצון להצליח שהוא רצון ככל שהשנים עוברות הוא נהיה יותר, גם יותר חזק וגם באמת פחות בושה לרצות להצליח. כי באמת אנחנו חיים במדינה שבה להצליח זה קצת מילה, כאילו לפעמים ההצלחה היא מתפרשת כחוצפה, אבל אני לא מפחדת מזה, אני מרגישה שדי, אני לא מתכוונת לחפש את המקום של להיות צנועה ולהיות ענווה ולהתבייש, כי לא בשביל זה באתי לעולם. אני אחרי הרבה סדנאות שעשיתי וריטריטים בספרים וכל מיני דברים שנתנו לי את האומץ, וחלק מזה גם טל מוזס, שגם אצלך הייתי בסדנאות וחיברת אותי לקוחות שלי. והמשפט הזה שלפעמים אנחנו פוחדים מהאור שלנו יותר מאשר מהחושך, זה משפט שמאוד דיבר אליי, והבנתי שבשביל לצאת לאור אני צריכה אומץ, אבל יש לי את האומץ ואני אעשה את זה, אני לא פוחדת. Mm. וככל שהשנים עוברות אני פחות פוחדת. כן, שזה די מדהים, זה יפה. אני יכולה להעיד על זה שנטע, כשהיא מגיעה למפגש, אז היא תמיד מגיעה עם עושה מילים סיבוב צבעוניים, ותמיד היא עושה איזה מין סיבוב ומין כמו שקול. ילדה. כן, אז היא תמיד מהדהדת את יאללה, החוצה, יאללה, בואו תביאו את זה.
ועבודה של שנים של לצאת מהבושה ולצאת מהביישנות כן, ולצאת מהמקום הזה שלא נעים ומה יגידו ומה יחשבו, כן. כן, ושם. זה עושה את ההבדל, האמת היא שזה באמת זה מה שעושה את ההבדל. יש הרבה אומנים מקסימים שהם באמת יושבים בעליות הגג. אני חושבת שפעם זה היה גם מאוד אה, אין כזה, האומן יש סטיגמה המייצר. שהאומנות זה דבר שצריך להיות מייסר, כן, האומן וגם שהאומנים המייצר. תמיד מצליחים רק אחרי מותם, אבל כן, כן, זו תקופה אחרת. רגע, אני יודעת שהבאת לנו תמונות, כי את התמונות מאחורייך רואים, את המנדלות. אני מראה את העגילים שלך, שבטח לא כל כך רואים אותם טוב, אז זה באמת קסם. זה קצת מזכיר לי את הצבעוניות באמת של אגם, הקוויות הזאת בצבעים, אבל יש לך תמונות להראות לנו, תוכלי להראות לנו קצת, כדי שנוכל אני אראה לראות לכם את ממש זה. ככה את התמונה שנמצאת מאחוריי. זאת מנדלה שאני ציירתי, שבאמת מה שאהבתי בה זה שהצלחתי לתת בה איזשהו עומק, והמנדלות הן בדרך כלל סימטריות, אבל דווקא אהבתי לצאת מהסימטריה, לצאת מהחוקים. היא לא מושלמת, אבל אני אוהבת אותה בעיקר בגלל העומק שלה ובגלל שהיא ככה מבטאת צבעוניות. היא קצת מזכירה לי איזושהי ספינת חלל כזאת לאיזשהו יקום, כל מיני מטיילת בין היקומים. אז זאת מנדלה שאני מאוד אוהבת, ואני אראה לכם גם משהו מהתכשיטים שאני מציגה בגלריה. זאת קולקציה שנקראת קצב פנימי, שגם זה רק דוגמה קטנה, כי התכשיטים האלה, גם התכשיט שעליי היום הוא מהקולקציה הזאת והוא שחור עם זהב. יש אותם בהמון המון צבעים וגוונים וגדלים ואורכים, אבל באמת המקום הזה של השכבות, המקום הזה של העומקים, המקום של שילובי הצבעים, לחשוב איזה שילוב אני אעשה, מה ליד מה, איזה צבע, וגם השרשראות עצמן הן צבעוניות ובכמה צבעים, וגם הלולאות הן צבעוניות בכמה צבעים. זה לקחת את התכשיטים ולהפוך אותם באמת לאיזשהו פריט אומנותי. ואני כן מרגישה שכשעונדים דבר כזה, אז באמת יש חיבור למשהו מיוחד, לאיזושהי יצירה, וגם קצב פנימי, באמת להתחבר פנימה לרצונות הפנימיים. אז את יודעת, זה ממש מחבר אותי. כשאת מדברת על זה, אני חושבת שאם היית אומרת את אותם מילים, אולי אפילו לפני 10 שנים, למרות שאני מדברת את השפה הזו כמעט 40 שנה, אבל בהתחלה היה יותר קשה, היום בהרבה יותר קל לשמוע, אבל יש משהו מאוד מדויק ביצירה שלך ובאיך שאת מדברת, והקצב וההדהוד, שהוא תואם גם את התקופה הזאת, שהוא תואם גם את הזמן הזה, שהוא זמן מאוד מורכב. על פני האדמה כרגע, ולנו בארץ ישראל. ו... ומעניין אותי לדעת איך את מרגישה כשאת רואה מישהי שעונדת את התדר הזה שאת מביאה. איפה, מה זה עושה לך? או מה המישן שלך בתוך כל זה? בתוך האירוע ה- העולמי הזה שקורה עכשיו, אז הקיומי. קודם כל זה מאוד מרגש אותי לראות נשים עונדות תכשיטים שלי. לא משנה שאני כבר 20 שנה עושה תכשיטים, ויש מאות ואלפי נשים שקנו ממני תכשיטים. כשאני רואה אישה עם תכשיט שלי, ובעיקר אם זה במקרה או שזה ככה, זה תמיד מאוד מרגש אותי. אני מרגישה את החיבור הזה שנוצר דרך התכשיטים, וזה מבחינתי שליחות לפזר את האנרגיה הזאת של האומנות, של היצירה, של הרוחניות, של העוצמה הנשית. אני מאוד מאמינה שלנשים יש יכולת לעשות שינוי בעולם כמו שהוא היום, שהוא קצת מבוסס על אנרגיה גברית, על מלחמות ועל כוחניות, ואנחנו כנשים שנצליח להתחבר דווקא למקומות הרכים יותר, למקומות של החיבור ליצירה ולאומנות ולצבעוניות, ולהיות, להביא לעולם את היופי. כנשים, זה מבחינתי גם חלק מהשליחות שלי, גם החיבור לרוח, לזכור שהרוח היא לא משהו פנטזיונרי וארטילאי, אלא היא באמת חלק מהמערך של מי שאנחנו כבני אדם, יש בנו גם רוח. מעבר לגוף ומעבר לשכל,
ומעבר לנפש יש גם רוח. אז, ואני גיליתי אותה בשנים האחרונות, והיא נכנסה גם ליצירה שלי דרך הציורים, דרך התכשיטים, וגם דרך מסרים שאני גם כותבת על התכשיטים עצמם, מילים וכל מיני מסרים, שזה לפעמים אפילו לא רואים את זה, אבל מי שקונה את התכשיט יודעת שיש לה את המשפט הזה. רגע, רגע, ספרי לי על זה. מה זאת אומרת? יש תכשיטים שיש בהם מילים, שלפעמים המילה היא חלק מהעיצוב של התכשיט, אבל לפעמים המילה היא גם נמצאת מאחורה, בצד האחורי שלו. ואז האישה שעונדת אותו, היא מתחברת לתדר של המשפט, אם זה משפט שנגיד, אני מאמינה לעצמי, יש תכשיט שכתוב עליו, אני זוהרת באור הבריאה, באמת תכשיטים של לחבר לאיזשהו תדר, לאיזשהו מנטרה כזאת, או מותר לי להיות מי שאני באמת. או וואו. ואלה תכשיטים, גם זאת קולקציה שבאמת חדשה, היא עוד אפילו לא ממש יצאה לאור, אבל היא מאוד חדשה, שהיא גם מחוברת למדיטציות, אני עושה אותה ביחד עם מנטורית שהיא מורה רוחנית וגם מתקשרת בשם מיכל מילגרום, שאיתה אנחנו הצבנו את הקולקציה הזאת עם סמלים ועם תכשיטים, והיא מחוברת למדיטציה. זאת אומרת שמי שקונה את התכשיט מקבלת גם קישור למדיטציה שמדברת את המנטרה של התכשיט שהיא קנתה. אז זה מאוד מעניין, זה משהו מאוד חדשני, ואני מרגישה שבאמת המקום הזה של לחבר נשים למדיטציה זה גם שליחות, כי בשבילי המדיטציה עשתה הבדל מאוד גדול ביכולת שלי להיות במצב של שלווה יותר, פחות דאגה, פחות חרדות, פשוט להיכנס לחיים ולזרום עם החיים במקום של לקבל את השינויים ולקבל את זה שלא תמיד הכל מצליח, ויש גם כישלונות ויש גם אסונות ויש גם כאבים, אבל עדיין החיים יותר חזקים מהכל, והרוח, הכוח של הרוח, אה, חלק מהעניין. רגע, ותגידי, כשאת מתחילה ליצור, עולה כן, רעיון, מ- מ- איך הוא מגיע? כי את עובדת, אני יודעת בציור שיש לי רעיון, ולרוב מה שיוצא גם לא קשור לרעיון כן, שעלה, זה לא זאת תמיד אומרת יוצא. אולי פחות או יותר, אולי יש כן, איזה סדיק כזה, אבל אצלך את עובדת עם חומר, את עובדת עם מתכות, את עובדת עם חומר שזה לא, ישבתי ועשיתי, זאת אומרת, זה פרויקטים, זה ממש כן, פרויקטים של ביצוע. כן. איך זה קורה? איך, איך את עושה את זה? מה, את עושה סקיצות? את חולמת על זה? מה, ספרי לי מעט. תראי, זה תהליכים, כי קודם כל יש לי מגוון של קולקציות, אני לא עובדת רק בסגנון אחד, יש לי כמה וכמה סגנונות, ובכל סגנון אני מפתחת עוד ועוד ועוד, אז חלק מזה זה גם לפעמים רעיון פשוט מגיע, פתאום בא לי משהו, פתאום ראיתי משהו ואני אומרת, וואו, מזה אפשר לעשות תכשיט, כמו למשל שאחרי שהתחלתי לצייר מנדלות, פתאום נורא בא לי לעשות תכשיטים מהמנדלות שלי, להרגיש את החיבור הזה בין הציורים לתכשיטים. אז מזה יצאה קולקציה מאוד גדולה של הציורים שלי בתוך המנדלות, בתוך התכשיטים, ועשיתי מזה קולקציה מאוד גדולה. מעבר לזה שהרבה פעמים יש דברים שאני אומרת, אוקיי, בוא נראה מה הולך עכשיו, מה הדברים שהקהל רוצה, שגם זה חלק מהעניין באופנה, גם קצת להתחבר למה שהולך ולשלב את האופנה עם מה שאני אוהבת, ולהכניס תמיד את הטאץ' הזה, הערך המוסף, שמייחד את זה שזה תכשיטים שלי. אם זה בשילובי צבעים, אם זה בלהכניס קצת משהו רוחני ביחד עם משהו אופנתי, או לא יודעת, אני תמיד מחפשת שיהיה משהו מיוחד, משהו שזה ייראה קצת שונה, קצת ייחודי, כי התחרות היא גדולה והשוק הוא שוק, אז להיות במקום הזה של להביא משהו אחר זה באמת מאתגר, אבל זה הכיף. ואת יודעת, את אמרת לי, רק לאחרונה שמעתי אותך מגדירה את עצמך, אני- כטרנדולוגית, איך זה? איך זה? תגידי את זה שוב. טרנדולוגית. טרנדולוגית.
ואני כן. אמרתי לך כזה, באיזשהו שאמרתי לך, תדעת, גם אני טרנדולוגית. אבל עכשיו תסבירי מה זה טרנדולוגית, תעמדי מאחורי המילים שלך. מה זה טרנדולוגית? לא, טרנדולוגית זה אנשים שבעצם מובילים את הטרנדים. יש Mm. את הרי בדרך כלל הטרנדים מגיעים מארצות הברית, מתצוגות אופנה של המעצבים הכי גדולים, והם הטרנדולוגים. אבל גם בישראל אפשר לעשות טרנדולוגיה. אני חושבת שישראל יש לה המון ברור. עוצמה בעולם, ואומנים ישראלים הרבה פעמים מצליחים הרבה יותר בחו"ל מאשר בישראל, דרך אגב. אז להביא טרנד לעולם זה גם מבחינתי איזשהו סוג של שליחות גם, ליצור טרנד ולהגיד ולהפיץ אותו. אז לזה אני מתכוונת שאני אומרת טרנדולוגית. להכניס באמת את הרוח לאופנה, להכניס את המסרים לאופנה ולהפוך את זה למשהו אופנתי. את יודעת, אני רואה בזה, אני הרבה פעמים מגיעה מהזווית של הרוח, דרך תקשור, דרך להוריד, דרך השראה, ואני חושבת שתקשור זו השראה, זה בעצם היכולת שלנו להיות עם ערוצים פתוחים, ומה שנקרא המידע מטפטף עלינו. כשעולה איזשהו טרנד או משהו, זה כמו פטריות שצצות בכמה מקומות. לרוב זה לא איזושהי נקודה אחת, כי אני יכולה לראות שמשהו שהוא מוצא חן בעיניי, פתאום אני רואה שזה מוצא חן בעיני עוד אנשים בעצם. זה לא איזשהו, אנחנו לא יחידים, אנחנו לא מתנהלים כיצור בודד בעולם, אנחנו חלק ממארג, אנחנו חלק ממערכת שלמה. ואני חושבת שטרנדולוגית, להיות טרנדולוגית זה סוג של להיות מתקשרת אסתטיקה שתואמת את התדר שהוא בתאימות למה שקורה כרגע, זה להיות update בעצם, וזה רק מתבטא דרך הצורה ודרך האופנה ודרך התכשיטים והציורים. התדר מתבטא דרך זה, וזה שאת רואה את עצמך כטרנדולוגית, כי את באמת ככה, זה נכון, זה מדהים אותי שאני רואה את החיבורים, אני רואה אותך, ואז אני רואה עוד ככה ועוד זה, ואני יודעת שאת בתוך הרשת הזאת, זה מדהים, כי כן, זה להיות מעודכנת בתדר שקורה עכשיו, האופנה היא רק תרגום לביטוי לתדר הזה, זה מקסים. זה ממש מקסים. תודה. כן, זה יפה. רגע, עכשיו מעניין אותי עוד לראות, כיוון שבעצם את התכשיטים שלנו, שלך, ראינו יחסית מעט, מי שירצה כמובן יפגוש אותך בעוד דרכים, אבל מעניין אותי לדעת את התפיסת עולם שלך, שקשורה לתקופה הזאת. ובעצם כי כשאת יוצרת תכשיטים, ומישהי קונה תכשיט ממך, או מקבלת מתנה, ואני יודעת שהרבה מתנות רצות סביב התכשיטים שלך, או תולת תמונה שלך, היא בעצם מקבלת את ההדהוד של התדר שאת מביאה. אז ספרי עוד כמה מילים על תפיסת עולם שלך בתקופה המטורללת הזאת, ומה, או- עוד על השלום הפנימי הזה שאני יודעת שאת שואפת ומפזרת כמו אבקת קסם סביבך. קודם כל, באמת הנושא של השלום זה נושא שמלווה אותי מהילדות. אני איבדתי את אבא שלי במלחמת ששת הימים, כשהייתי ילדה ממש קטנה, בת 2 ו8 חודשים, שאני בעצם לא זוכרת אותו, אבל אני יודעת שהדמות שלו מאוד מהדהדת בתוכי, ומאוד, כל החיים בעצם אני יודעת שהתגעגעתי אליו. אבל לא הייתי מודעת לזה שאני מתגעגעת אליו. היום אני מבינה את זה שהרבה מהדברים שעשיתי הגיעו מגעגועים לאבא שלי, ומאיזשהו רצון גם שהמוות שלו לא יהיה חסר טעם. וכן לפעול בשביל שחיים בישראל יהיו חיים, לא רק בישראל, בכלל בעולם, אבל זה מתחיל מישראל. אני מאמינה שלישראל יש חשיבות מאוד גדולה ברמה הבינלאומית. זאת מדינה שמאוד מאוד משפיעה על העולם, בטח ובטח על המזרח התיכון, אבל המזרח התיכון גם כחלק מהעולם זה איזשהו מרכז ואיזשהו אזור מעבר, והוא אזור מאוד משמעותי. אז בשבילי להיות ישראלית זה חלק מהרצון שלי באמת להשפיע למען השלום. אז תמיד צחקו על המלכות יופי, שאומרות, אני רוצה שלום עולמי, ותמיד התביישתי בזה, אבל היום אני אמרתי, אני כבר לא מתביישת בכלום, ויש לי את השאיפה הזאת, באמת לעשות את מה שאני יכולה מהמקום שלי,
כדי להשפיע למען השלום. ואני חושבת שהשלום מתחיל בתוכנו, כל אחד בתוך עצמו, ובתוכנו גם כחברה. אז הרצון שלי להשפיע לשלום לא רק עם מה שנקרא אויבינו, אלא גם עם עצמנו. זה בעיניי יותר חשוב מהכל, כי זה מתחיל בפנים. וגם המנדלות הן מאוד מתחילות מהמרכז. מי שמכיר קצת את עולם המנדלה, יודע שתמיד מתחילים מהמרכז. מהמרכז הוא זה שמתוכו הכל נוצר. גם בפרח החיים רואים את זה שהפרח, יש פרח אחד, ואחרי זה עוד אחד, וזה נפתח ונפתח ונפתח עד אינסוף בעצם. אז הכל מתחיל מהמרכז, וזה חלק שלום מהרוח, מבפנים. הרוח, כן, הרוח הפנימית. יפה. אוקיי, תגידי, ואיך את רואה את עצמך הלאה? את עם הכוח שלך. את יודעת שאנחנו נכנסנו לשנת הסוס. אז כן? כן, אז אז תוך דהירה. כן, זה איך את רואה בדהירה, את כן. עצמך דוהרת קדימה? אז מה זהו, ו... אני באמת מרגישה שזה כאילו it's now or never, שאני כאילו הגעתי לפיק הזה שבו או שאני עכשיו יוצאת, או שאולי זה כבר לא יקרה לעולם. לא שאני חושבת שכל עוד אני בחיים, אני יודעת שעדיין יש לי יכולת להשפיע, ועדיין יש לי יכולת ליצור, ודווקא באמת המקום של יצירה הוא לא, הוא דווקא עם הגיל הוא נהיה יותר ויותר בטוח בשל? בעצמו, יותר כן, ויותר מקבל נוכחות של הבנה לאן זה הולך, והשפה נוצרת לאט לאט, כי בהתחלה זה קצת מזה וקצת מזה וקצת מזה, ולאט לאט נוצרת שפה, ואני מאוד מקווה שאני אראה את התכשיטים שלי בכל העולם, ואת הציורים שלי בגלריות ובמוזיאונים חנויות אופנה, ושיהיו הרבה, שתהיה אין לך להם בושה. נוכחות. זה מה? מדהים. לא, זה מקסים, מקסים. הראייה שלך היא כל כך אה, רחבה, ואת מעיזה להגיד מה שלפעמים הרבה לא מעיזים להגיד, ואני מאוד מעריכה את זה. אני אוהבת את הקול הזה שלך. תודה, איזה כיף לי, אני מאוד אוהבת אותך, טל. את יודעת שאת בשבילי דמות שבאמת נתנה לי גם אומץ, ואת באמת יכולת הזאת לדבר על הרוח ועל תקשור, שזה דברים שפעם אולי היו נחשבים בעיניי כמה זה השטויות האלה, והיום אני באמת באמת רואה את הערך של זה, כמה שזה משמעותי. וכמה כן, שזה שליחות שלך ושלי ושל כל מי שעוסק בתחום הזה, באמת לפזר את השליחות הזאת, את כן. המשמעות הזאת. אני כשלמדתי אומנות לאורך השנים, אני ידעתי שלאומנים תמיד היה את הקול, הקול, הוויס, הקול, שהם היו ראי התרבות, הם אלה שבאמת דרכם אפשר לראות מה באמת קרה שם, הם היו האמיצים, הם היו החוקרים, ואני חושבת שבאמת יש לנו תפקיד מאוד מאוד משמעותי, במיוחד שזה משולב בתקופה הזאת עם להגיד בפה, בראש גלי, כן, אנחנו מחוברים להשראה, אנחנו מחוברים, אנחנו מביאים, ויש שם חופש מאוד מאוד גדול בפלטפורמות, כמו הפלטפורמה הזאת, שמארחות, ויש לנו את הדרך שלנו באמת להביא את עצמנו. כל בן אדם יכול לבנות לעצמו עולם, יש לנו את הרשתות, ויש לנו כל כך הרבה דרכים לביטוי, אז מי שמסתתר, יאללה, לצאת החוצה לצאת ולא לאור, לצאת אל האור. ונטע, זה היה כיף לדבר איתך, תמיד כיף לדבר איתך, תודה. וכיף לראות אותך מעוד זוויות, ואני מאחלת לך בהצלחה שתגיעי למוזיאונים ותערוכות, ותפעילי אני דברים, מתכננת את ושתפי הארוחה פעולה. של שתינו ביחד עם עוד כמה אומנים שמציירים מה שאני קוראת לזה אומנות רוחנית. אני חושבת שיש לזה המון מקום וזה חשוב, וזה באמת להביא את הרוח אל החומר דרך היצירה, אמן, ואנחנו ביחד בזה. אמן, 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 אמן. אמן. אז תודה רבה, תודה תודה, רבה. ושתהיה לנו שנה פשוט נהדרת, כן, נפלאה, לכולנו, אמן. שנה אנחנו של ממש רוצים שלום, כבר של להיות בשלום, אור, ורוגע, ונשימה. תודה רבה. ותודה רבה, תודה רבה. תודה רבה.